הלו, פרופסור הרשקוביץ, נשיא האוניברסיטה, פרופסור אלבק, סגן הרקטור, פרופסור ג'ודי באומן שוורץ, ראש בית הספר לימודי היסוד, זה תענוג גדול להיות כאן ולפתוח את הכנס החשוב הזה. יש פה מיעוט משתתפים אמנם, אבל יש כאן מרצים, מאות מרצים, מאות של קורסים ששותפים בעשייה הגדולה הזאת של לימודי יסוד, ולכולם שלוחה הברכה. נקראתי זה עתה לבוא לאיזו ישיבה דחופה, אז אני ממש אקצר בדבריי, ואני אפתח אולי בספירת העומר. אנחנו גם נקרא ספירת העומר פרשת אמור, ואנחנו גם באמצע ספירת העומר. ידועה השאלה, אנחנו סופרים מפסח עד שבועות, אז לכאורה הספירה אמורה לרדת. כן, אתה מתחיל ב-49 ואמור להגיע עד שהגעת ליעד לאחד. וכולנו יודעים שאנחנו מתחילים באחד ומסיימים ב-49. הפשט לעניין הזה הוא הרבה יותר פשוט כמובן, מכיוון שחג השבועות בעצם לא, הוא לא חג קבוע ביום, הוא בעצם נקבע במועד לפי חג הפסח, זה הפשט. אבל רבו הדרשות, ומותר גם לי להוסיף דרש שלא הייתי אומר לסטודנטים בלימודי יסוד. ונאמר כך, כאשר אנחנו סופרים קדימה לקראת חג השבועות, אז צריך לדעת מאיפה באנו. צריך לדעת את השורשים לפני שאתה מתקדם קדימה. ואת זה כבר לימדונו חז"ל, דיין מאין באת ולאן אתה הולך. במידה רבה לימודי יסוד עובד בדיוק על הפורמט הזה של לדעת מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. המדע מצעיד אותנו קדימה, אבל מדע שמצעיד אותנו קדימה בלי שאנחנו יודעים מאין באנו ובשביל מה אנחנו עושים מדע, אז בלי מאין באנו המדע הזה לא יחזיק מעמד. אולי אחת הסיבות לכך שיש כל כך הרבה מדענים יהודים ישראלים מעולים בעולם, כל כך הרבה פרסי נובל וכן הלאה, אולי זה בגלל שאנחנו יודעים מאין באנו. מבחינה זו התרומה והחשיבות של לימודי יסוד ביהדות היא עצומה, באמת להיות התשתית של אותו מדע חשוב שעושים בשאר הפקולטאות. אחד הדברים היפים בלימודי יסוד זה שמרבית המרצים הם בעצם מרצים של הפקולטה. כן, זה אנשים שמלמדים בפקולטה במחלקות השונות, וחלק ממשרתם הם מלמדים בלימודי יסוד. וככה אנחנו מקבלים יחידה שהיא עוסקת הרבה באיכות הוראה, בלימוד יהדות, אבל זה נעשה ממיטב המרצים, מיטב החוקרים, ואני מקווה שהמרצים ידעו ויודעים כיצד להשתפר כל הזמן כדי להיות רלוונטיים. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מעניינת במדינת ישראל, שכל כמה שנים אנחנו מחליפים דור, מחליפים דיסקט, וגם אנחנו צריכים להיות קשובים לכל הקולות שנמצאים בארץ, לדעת להיות רלוונטיים לציבור שלפעמים משנה את טעמו, משנה את דבריו. האוניברסיטה קמה כאשר עוד המפד"ל היה להיט מודרני וחדש, והמפד"ל זה כבר מפד"ל הישנה, ואנחנו כבר עוד מעט הבית היהודי הולך להיות אולי דבר ישן והתחלף על ידי דבר חדש. אנחנו בדורות מתחלפים, וגם אנחנו פה צריכים לדעת איך כל אחד ואחד מאיתנו המרצים, איך להתחדש, איך להביא את הדברים שלנו, לא בצורה פופוליסטית בשום אופן, אבל בצורה רלוונטית לדברים המתחדשים והמשתנים בכל יום. אז אני מברך מאוד את ג'ודי על הכנס הזה. אני רוצה לברך את דוקטור מיכאל אביוז, יוזם הכנס ומארגן הכנס. זוהי יוזמה ברוכה, ואני מקווה שזה יהיה ראשון מיני רבים. בהצלחה לכולם, ותסלחו לי שאני כבר חייב לעוף. תודה רבה לכם, בהצלחה.